שאדם חושב, הנה, בעזרת השם יהיה לי, זה טוב, זה משמח אותו ונותן לו כוח. אדם אדם שנכנס לעולם הדמיונות. עולם הדמיונות זה עולם שאין לו הפסקה. מתי שאדם חולה בדמיונות, זה משהו בעייתי, כי אדם מתחיל לדמיין דברים ולאט לאט להתפתח עוד בדמיונות, מחזק את החוש של הדמיון, ואז הדמיון לאן לוקח אותו. צריך להיזהר, יש מחשבה ויש דמיון. דמיון זה לא מחשבה. אדם מתחיל לחיות דברים שהם לא קיימים, לא מציאותיים. ואת אותו דמיון שאתה חושב, אתה מתחיל לחלום אותו, זה בעייתי וזה מסוכן. שמח בעזרת השם, יהיה כך, יהיה כך, יהיה בית מדרש חזק, יהיה שידוך טוב, יהיה כך, יהיה פרנסה, יהיה כך, כן. אבל להתחיל לחיות ולדמיין, הנה כבר אני הולך ומשתחווה עם הביצים על הראש וכך, זה דמיונות. אדם בדמיונות, אוי ואבוי איפה אדם יכול להגיע, יארגו אותו, ייפול הבניין, ייפול על כך, אדם בבניין גבוה, הבניין ייפול פתאום. זה חיים שאדם נכנס לדמיונות שזה לא טוב, אדם צריך לעצור את הדמיונות. כי הבן איש חי גם אומר, כי תבנה בית חדש, על אותו סיפור, ועשית מעקה לגגך. מתי שאתה בונה בית חדש, תעשה מעקה לדמיונות. אתה עושה משהו חדש, תעשה מעקה, אל תלך עם הדמיונות סחור סחור, תעצור את הדמיונות. על אותו בן איש חי, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגך.